שלום לכולם. תהינו האם לאוצר אסטרטגיה לטיפול בצבא הקבע. בדקנו את מהלכיו במהלך העשור וחצי האחרונים, והנה לפניכם. המהלך הראשון, הכנסת תקציב הגמלאות לתוך תקציב הביטחון. במשרדי הממשלה השונים מנוהל תקציב הגמלאות על ידי מנהלת גמלאות במשרד האוצר, לא קשורה לתקציב המשרדים. האוצר הצליח לכפות לפני כ-15 שנה על משרד הביטחון לשלב את תקציב הגמלאות בתוך תקציב המשרד ולקחת אחריות עליו. מה נגרם בעקבות המהלך? יצירת מצב של ניגוד אינטרסים לרמטכ"ל בבואו לחלק את עוגת התקציב. האם לטפל באנשי הקבע שגורר גם כספים לגמלאים, או לתת נתח גדול יותר להתעצמות. ניפוח תקציב הביטחון מול תקציבי המשרדים האחרים באופן בו בסיס הנתונים בין תקציבי המשרדים אינו זהה. משרד הביטחון קיבל תקציב מאוד גדול, משרדי הממשלה תקציבים נמוכים אבל אינם כוללים תקציב הגמלאות. איך אפשר להשוות את התקציבים? התוצאה, עליהום ציבורי על תקציב הביטחון ובתוכו תקציב הגמלאות. תקציב הביטחון כולל כאמור נתח התעצמות ונתח הגמלאות ושכר משרתי הקבע. קיצוץ בתקציב הביטחון מבוצע באחוזים מסך התקציב. היות ונתח השכר והגמלאות לא ניתן לקיצוץ באופן פשוט, צריך לפטר אנשי קבע או לא עלינו לחכות למותם של הגמלאים, מתקבלת פגיעה קשה יותר בנתח ההתעצמות ונוצר לחץ וניגוד אינטרסים למערכת הביטחון. הנושא השני זה העברת צבא הקבע לפנסיה צוברת. בשנת 2004 הוחלט על העברת אנשי הקבע החדשים מפנסיה תקציבית לפנסיה צוברת. נזכיר, פנסיה תקציבית היא קבלת אחוזים מהמשכורת האחרונה שמקבל איש הקבע לפני פרישתו, החל מהחודש הראשון לפרישתו. פנסיה צוברת הוא סכום הנצבר כל חודש, בחלקו על ידי איש הקבע ובחלקו על ידי המדינה, והוא נצבר במהלך השירות ועד לפרישה, אבל מתקבל כקצבה רק בגיל 67. אז מה הבעיות? בבקשה. המשרת פורש בגיל 50 ולא מקבל תשלום עד לגיל 67. נכון להיום אין סידור לתקופת הביניים, יש אולי הבנות, דיבורים, אבל אין סיכומים מה יקרה ב-17 שנה האלה לערך עם איש הקבע שפרש והפך להיות גמלאי. התשלום החודשי המתקבל בגיל 67 נמוך מהותית מהתשלום המתקבל בפנסיה תקציבית. והדבר השלישי זה שאין היום קופה המנהלת את הכספים הנצברים על ידי אנשי הקבע ואין טיפול במשרתים המסיימים שירותם. נציין כי לפני מספר ימים אושרה בכנסת חקיקה שאמורה להסדיר את הנושא, אבל נראה. בנוסף, ההחלטה בוצעה בלחץ האוצר וללא בחינה מעמיקה של השפעתה על אופי השירות בקבע. השירותותיו השליליים החלו כבר בשנים האחרונות. קחו למשל מה קורה לו עלינו בעטייה של לחימה. נפגעים שני אנשי קבע, פנסיה תקציבית ופנסיה צוברת. לשניהם זכויות שונות. האם כך התכוונו? אין צבא בעולם אשר אנשי הקבע שלו מצויים על פנסיה צוברת, גם לא בשוויץ. הדבר השלישי, העלאת גיל הפרישה. בשנת 2010 בלחץ האוצר סוכם העלאת גיל הפרישה באופן הדרגתי עד לגיל 50 לערך. האם נבחנה לעומק השפעת העלאת גיל הפרישה על המוטיבציה לשירות או על יכולת הפורש להשתלב במשק הישראלי? האם נבחנה משמעות התהליך שמוביל האוצר על ביטחון המדינה? כבר היום חלק נכבד מגמלאי צה"ל אינם מצליחים להשתלב בשוק העבודה התחרותי בישראל. הניסיון הרלוונטי הנדרש לקבלה לעבודה, ניסיון בתחום האזרחי, והתחרות שמציבים צעירים ואחרים בשוק, מהווים חסם כניסה גבוה ומשמעותי. השינוי בגיל הפרישה יחריף את המצב שבעתיים. במקום שהפורשים מצה"ל ישתלבו בשוק העבודה ויהוו תוספת לתמ"ג ויעשירו את מדינת ישראל כמו שציפו וקיוו ותכננו אבות המדינה החוזים ולכן תכננו את גיל הפרישה לגיל 45,
נקבל תוצאה הפוכה. יותר פורשים משירות הקבע ימצאו עצמם מחוץ למעגל העבודה ויהוו נטל נוסף על החברה הישראלית ועל תקציב המדינה. ובסופו של דבר, המדינה מפסידה. הנושא הרביעי, ניסיון ניתוק הצמדת הגמלה משכר המשרתים בקבע. החל משנת 2008 החל האוצר במהלכים לניתוק הגמלה של גמלאי צה"ל מהצמדה לשכר משרתי הקבע הפעילים בניגוד לחוק הקיים. מטרת האוצר היא לחסוך למעלה מ-27 מיליארד שקל על פני 30 שנה מהשכר, אותו שכר שזכאים לו הגמלאים, וזו רק ההתחלה. האוצר מתעלם מההשפעה שיש למהלך הזה על המשרתים בקבע היום, ובעיקר על אלו המצויים במסלול לפנסיה התקציבית. האוצר מתעלם מקיומו של החוק ומרוח החוק. מבחינת האוצר משרת הקבע אשר פרש לגמלאות ובבחינת הכושי עשה את שלו. הדבר החמישי, שחיקת שכר משרתי הקבע הפעילים. החל מסוף שנות ה-90 לערך, לא מאשר האוצר תוספות שכר והסכמי שכר בצה"ל מתוך מגמה לשחוק את שכר הקבע ובמקביל אליו את הגמלה של גמלאי צה"ל. החל משנת 2008 מתנה האוצר את תוספות השכר העתידיות בהסכם לניתוק הגמלאים מהצמדתם לשכר משרתי הקבע הפעילים. נדבר. הדבר השישי, הלנת שכר. בנובמבר 2010 נחתם הסכם עם עובדי המגזר הציבורי, במסגרתו קיבלו העובדים במשכורתם בחודש דצמבר מענק של 2,000 שקלים. משרתי כוחות הביטחון, הצמודים גם הם להסכמים אלה, לא קיבלו את המענק. הסיבה? האוצר מתנה העברת המענק בניתוק הגמלאים משכר משרתי הקבע הפעילים על מנת לחסוך את עלות המענק לגמלאים. מדובר בהלנת שכר כמשמעותה בחוק. מדובר בהתנהלות סחטנית שאינה ראויה למשרד ממשלתי במדינת חוק מתוקנת. די באיש קבע אחד שיגיש תביעה והמענק ישולם עוד טרם תיבש הדיו על חותמת תשלום האגרה לבית המשפט. האוצר מניח כי אף משרת בקבע לא יגיש תביעה בנושא. המציאות מראה לצערנו כי האוצר צודק בהנחתו זו. הנושא השביעי זה האוצר לא חוסך כספים לתשלום הגמלאות. פנסיה תקציבית מקורה בתקציב המדינה השוטף. האוצר כאחראי ומתכנן תקציבי המדינה נסמך על הכיס העמוק ואיננו חוסך מראש כספים לתשלום כספי הגמלאות. והתוצאה, הצגת חובות הולכים וגדלים מול תשלומי הגמלה הצפויים בעתיד. נכון להיום מציג האוצר חוב עתידי של למעלה מ-160 מיליארד שקלים ל-30 השנה הקרובות. מה הפלא שהאוצר נבהל ומבהיל ורוצה להכניס את ידו לכיס הגמלאים ולקחת מהם על מנת לחסוך חלק מהחוב הצפוי, מהכסף שהם זכאים לו? ונסכם. האוצר לא חוסך כספים לתשלום הגמלאות. האוצר הכניס את תקציב הגמלאות לתוך תקציב הביטחון. האוצר העביר את צבא הקבע לפנסיה צוברת, העלה את גיל הפרישה ומבצע מהלכים לניתוק הצמדת הגמלה משכר משרתים בקבע. ולבסוף, שוחק את שכר משרתי הקבע ומלין שכר בצורה יוצאת דופן. סיכומו של דבר, האם האוצר הפך לקובע מדיניות במקום למבצע מדיניות הממשלה? האם קברניטי המדינה שכחו את האנשים ומטפלים היום רק במספרים? האם לא ברור שהתשלום לגמלאי צה"ל מהווה חלק מעלות הביטחון למדינת ישראל? האם הגענו לימות המשיח, קיבלנו את יונת השלום מאיראן ושאר המדינות הסובבות אותנו?